היי חברים, פה אגם בעוד סרטון חדש, והפעם ככה אני אעשה את הסרטונים שלי מעכשיו, כי אני רוצה להיות יוטיוברית כמו כל היוטיוברים הגדולים. אם אתם שומעים את היוטיוברים, אוהבת אתכם. אוקיי, בואו נתחיל. ניכנס לרובלוקס. רואים? אוקיי, רואים. יאללה, נגדיל. הסרטון. ביי. אוקיי, אז היום אנחנו 99 לילות! אוקיי, בוא ניכנס ל-99 לילות בים. 99 in the forest. 99 לילות בים. כמה קשה זה כבר יהיה? כי יש לי 207 ימים. בואו נתחיל לשחק, חבר'ה. וואו, יש כאן הרבה אנשים. בואו נראה איזה לבן אנחנו. איזה... אוקיי, אני מקום ראשון. בואו נמצא כמה אנשים. נהיה חבורה טובה. אוקיי, ילדה עם 10 ימים נכנסה עלינו. אוקיי. נכנסים אלינו. יאללה, תיכנסו, בואו. יאללה, אני רוצה להתחיל. יאללה, נו, שעוד מישהו ייכנס. מה אמר לכם? אוקיי, 4 אנשים גם טוב. סבבה. רואים טוב, נכון? אוקיי. בוא נתחיל. יש לי כמה שיטות להקליט את המדורה מהר. לוקחים 3 כאלה. כזה. כהל, זה בעצם פחם. ואז פשוט זה מדליק. והשיטה הכי טובה שלי, אני ככה מדליקה כל הזמן. כאילו את המדורה. וואו. אוקיי. יש כאן עצים, ניקח אותם. שיט, השק שלי לא נכנס בו. אוקיי, אנחנו בינתיים במצב ממש טוב. נכין לנו כזה. וגם טריפ. בוני טראפ. זה בעצם מלכודת לעמודים. ומפה. יש לכם אותי כדי לדובר אנגלית. אוקיי. תיבה. אוקיי. בבקשה משהו טוב. יש כאן, זה תמיד מביא לי מזל, זה עושה לי כאילו, לא זוכרת, אבל זה תמיד מביא לי אקדח תמיד, שאני לוקחת את זה. אמרתי לכם, לא? אוקיי, מה הסיכוי שקיבלנו כל כך הרבה דברים טובים? אנחנו מתחילים את המשחק ברגל ימין, זה ממש טוב. למה אני מדברת ילד מת? אוקיי, בואו נלך להציל אותו. מה קורה פה? אני באה, ילד מוזר. הוא ניסה להציל את הילד. בסדר. שיט! אוקיי, הם הפסיקו לבדוף אחרינו. למה? איך? מתי? אוקיי. למה אני מדברת? יש לנו עץ, שים. ניקח כמה שתילים כדי שיגדל לנו עץ אחד שהוא בעצם כמה עצים, נשים אותם ככה בערימה. נכון. אי אפשר בגלל המדורה. צריך לשים את זה רחוק מהמדורה. אוקיי. הנה, יהיה לנו פה עץ ענק. בואו ניקח כמה עצים. בלילה הראשון הוא לא יכול להרוג אותנו, וזה טוב. אז אנחנו יכולים להישאר פה במדורה. כי
כאילו בחוץ. כאילו, הבנתי. אוקיי. אוקיי. בוא הנה. כשמתקרבים אליו, הוא תמיד מת. כאילו, לא מת אבל הוא הולך. נקנה כזה כדי שנוכל לשים דברים פה. לא, נשים את זה שהמדורה קצת תגדל. נכון, צריך פוד בני, וגל של ארנב. נו. נו. למה אתה כל הזמן? לא יצרנו וגל של ארנב, לא נורא. גם לא. אוקיי. למה אתה הולך? אני מצטערת שאני הורגת אותך, פשוט אני צריכה פוד בני. פוד בני, אוקיי. אוקיי, צריך את זה. בלילה השני כבר אין לנו את זה שהאייל לא יכול להתקרב אלינו. אז נצטרך לשרוד. אוקיי, נשים כזה טוב יותר, ככה שנוכל להבין יותר דברים, כי בואו, יש הרבה דברים במפה שצריך להבין. בואו נלך לצאת את הילד, יש לנו אקדח. אוקיי, יש כאן יורים, יש כאן, הנה כדורים, יש. יורה אחד. אוקיי, הרגנו. יש. גם אוכל גם זה. אנחנו מתחילים ברגל ימין. נו מה, אנחנו כולם מתים. אם אנחנו נשאר פה, אנחנו גמורים. אוקיי. פוד. צריך את האוכל הזה. בואו נלך למדורה וגם ניקח את זה על דרך. נראה לי נשאר רק אני והג'ורג' הזה. הג'ורג'. הזה? יש כאן מישהו שרצה לעשות איתי חברות. אוקיי. נסכים. נשים לו תזה לזאב. ספר! וואו, ספר זה ממש. בואו נלך לחפש לך בנצ'י, פלסטר. צריך פלסטר! צריך תיבה, חבר'ה צריך תיבה. מה זה המקום הזה? אני לא הייתי ב-99 לילות ביום כבר הרבה זמן. מה זה המקום הזה? מותר לרדת? לא נראה לי שמותר לרדת. מותר? די, אני מפחדת חבר'ה. מה זה? אימא'לה. ככה אפשר לרדת, אוקיי. נראה לי. כן, ככה אפשר לרדת. איך פוקחים את זה? צריך לקרוא מדורה. זוהי. צריך לקרוא מדורה. דחוף. נעלה מהר. ונלך למדורה. אוכל. שיט, אוקיי. אוקיי, ניקח מהר ונלך. אין שם אף אחד. לא הסתכל. אוקיי, אני חייבת להסתכל. אין כאן אף אחד.
הצאת עדיין לא טוב לנו. אוקיי, הבאתי מלא אוכל וצריך כבר להגדיל את המדורה. בואו נלך להביא עצים. חבר'ה, המטרה של הסרטון הזה ש70 מנויים, בבקשה תירשמו לערוץ עוד 3 מנויים. אני לרגע פחדתי, חשבתי ששמעתי משהו. אני מביאה עצים, אני מביאה. אוקיי, אנחנו במצב ממש גרוע. צריך להגדיל את המדורה ועכשיו. למה אתה לא עוזר לי, ג'ורג'? אם אתה לא עוזר לי, למה אתה פה? בסדר, כנראה באפק. בוא נחקור את כל העצים יחד. איפה היה? יש! עלינו במה. יאללה, בוא נלך להציל את הילד. אני רעבה. לאכול. בסדר, בוא נלך לאכול, כאילו, להציל את הילד. כל דבר מתבלבל לי היום? אוקיי. נלך להציל את הילד, נציל את ג'ורג' ונעשה מה שאנחנו יכולים כדי לחיות כמה שיותר ימים ביער הזה. אוקיי, עוד אחד. אתה האחרון שלנו. ביי. בוא נלך להביא את זה לג'ורג'. כתוב כאן ג'ורג'. שלום. באתי להציל אותך. איזה עצוב פה. עצוב איך שהוא חי. גם את זה נביא לג'ורג'. אני מצטערת שאני קוראת לך ג'ורג', ואם אתה רואה את הסרטון הזה, כל עד שאתה אוהב אותך. תגובות. זמן תגובות. אתם יודעים מה זה זמן תגובות? אתם כותבים לי בסרטון תגובות ואני עונה לכם. אם אני אוכל, כי יש לי, בואו, אני גם ילדה. אני באה, ג'ורג'. לא בשביל. קח ג'ורג'י. הבאתי לך עוד משהו. לא, זה לא... כן, הנה, קח. למה אתה לא זז? אוקיי, הילד יביא לנו יותר ימים. קח את כל השתילים ונשתה אותו עוד פעם עץ אחד. אם ג'ורג' משאיר אותנו לבד פה, אני גומר את הסרטון. אני מפחדת להישאר לבד ביער כנראה. בואו, אני אולי 207 ימים, אז רציתי להביא חברה, ואני פוחדת להישאר ממש לבד במשחק. אני אף פעם לא נשארתי לבד. אוקיי. עוד לא עזב אותנו? נהדר. יש. אם אתם עדיין צופים עד הסרטון, יש לנו ערוץ וואטסאפ שעדיין מחכה קצת למנויים, בבקשה תירשמו. הוא כבר ביום השלישי. וג'ורג' לא עושה פה כלום.
כאילו, מה, אני אמורה לעשות פה הכל לבד? ג'ורג', קום, תתאפס. אנחנו צריכים ברגים למיטה. יאללה, למיטה. כדי שנוכל לישון, wake up. קום כבר ג'ורג'. ג'ורג' לא קם ואני משתעממת פה לבד. צריך לאסוף ברגים. אוקיי, יש כאן תיבה. מצוין, גם ברגים, בלוט, עוד בלוט. כזה. ניקח את כל הדברים שיש פה ונביא אותם גם לג'ורג'. מגן, מושלם, מוש. בואו נלך למדורה ונביא קצת פירות, ענבים, ברי, ימי. לא, זה פטל, ברי זה פטל. או ענבים או פטל. בינתיים בשבילי זה פטל. לא, בעצם ענבים. שניהם. פשוט נקרא לזה ברי. ג'ורג', אם אתה לא תאכל, אתה תמות. ואין לי פלסטרים בשבילך, אז קום. קום משנתך. קום לתחייה, ג'ורג'. הילד בטח בן 10 כמוני. קום! לא. נמשיך. אם הוא לא קם, תוך לא יודעת כמה שניות, אני עוד שנייה באה וחונקת אותו. פה. הם עלולים לבוא. הם כאילו הרעים. באיזה יום אחד. אין מודעות. בואו נלך להציל אותה. לא, אין זמן. נלך להביא אוכל. ידעתי שהם באים. למה דווקא היום? בסדר, נלך להביא לג'ורג' כמה דברים. אני אגן עליך, ג'ורג'. כל זה עשיתי לבד. אני מרגישה כאילו ג'ורג' שונא אותי. הוא לא בא. קום משנתך. קום כבר. כאן. שיט. בואו לפה, בואו. יש כאן כזה. שיט. בואו לפה, יאללה, בואו. אתם לא תהרגו את ג'ורג'. יאללה, שים את זה. פה, את הגופות. כאן. שמח? יצאתי לך את החיים ואתה אפילו לא מודה לי.
Good job. Good job, אגם. אוקיי, הבאתי עוד בשר. צ'וז, נו קום. מה, הוא עזב אותי? למה? חשבתי יהיה לנו כבר עתיד. 20 ימים ב-99 The Forest. קצת להרים לי. בסדר. טוב, אנחנו לבד. אוקיי, סבבה. לפחות יש לי אתכם, הצופים הנאמנים שלנו. אז שכחו לשים לייק. בואו נלך לתת את הילדה. יאללה. ילדה. בואו נלך אלייך. יש לנו פה מצפן שיעזור לנו להנקי עלייך. יש לי פה רובה וכזה שיעזור לי. אם אלך לאיבוד. היי ארנב. אוקיי, ניקח את זה על הדרך. שיט, אני רעבה. אוקיי, מה עושים? נעבור לענבים ונאכל את זה. בנג'י! יכולתי להציל את רומו. את רומיו. איך קוראים לו? נראה לי קראו לו רומו. משהו עם רייש. מקווה שאין לי רייש. חל. נפתח תיבות. זה היה לג'ורג', חבל שהוא לא פה. אוקיי, זה טוב, ניקח את זה. אני באה, מדורה יקרה שלי. מדורה. אני באה. קח כתר, להאכילה קצת. להאכילה רגשית שג'ורג' עזב אותנו. טוב, בואו. תראו, מצאתי שיטה, שמים עצים פה, ככה שאם הם ירטבו, הם יתייבשו כאן. נמשיך לכרות. מה שכבר? לא נורא. נשאר פה עד 9 בלילה. בשבילכם. וגם לכיף שלי. לי כיף לעשות סרטונים, אבל זה קצת קשה. קצת למדורה. קצת לזה. ועוד פעם למדורה, כי היא מאוד מאוד חשובה. אוכל. בואו נראה מה אפשר לקנות. בואו נקנה לנו גזרים. יאללה, זה טוב. אם בעצם יורד לנו החיים לכמעט ממש כאילו ממש מתחת, בגלל שאנחנו לבד, וזה ממש מתחת, אנחנו יכולים להשתמש בזה. אני אקרא אותו. ראיתי אותך. זה היה ממנו. אוקיי. הילד מזיז אותי. זה נורמלי. אוקיי, זוז. כך. אתה יכול לזוז. וואי, מה זה הראש הזה בריקה?
יאללה בואו יש, העלינו את המדורה. ואני לבד. עוד פעם. בסדר, אנחנו רוצים להציל את הילדה. והעלינו את המדורה, אז בואו נלך להציל אותה. אני בדרך, ילדה שאני לא מכירה. אבל אני עדיין מציל אותך בכל זאת. אני אמנם לא מכירה אותך, אבל אני מכירה את הסיפור העצוב שלך. הנה הזאבים והילדה. אוקיי, הרגנו אותו. נהרוג רק את הזאב הזה. אין לנו הרבה, משתמש בהם לטובה. שיט, אין לנו הרבה. אוקיי. יש. תרחנו וסקנו אוכל, ניקח אותו אחר כך. שלום ילדה. המטרה שלנו להגיע לפחות לילד השלישי. לפחות ב-20 יום להגיע לילד השלישי. יש כאן בקצת עץ, יש בה דברים טובים. תראי בדף. אוקיי, זה ממש טוב. בבקשה משהו טוב, בבקשה משהו טוב. פנס ממש טוב. וואו, אוקיי. סגנו כבר המון דברים טובים. ואנחנו צריכים להביא את הילד השלישי, חבר'ה. מחיאות כפיים לנו, אנחנו חזקים. ואנחנו נגיע ל-70 ימים, אם אנחנו כל כך חזקים. אני שואלת את עצמי לפעמים, לא משעמם לך בחיים? אוקיי. ילדה נכנסה. יש, הגענו לילדה השנייה. שמנו רק את הילד השלישי. השעה עכשיו 8:37. קחו 37 דקות. יש לנו גלגל פה. וואו, 12 ברגים. נקנה עם זה, ככה נוכל יותר טוב לייבש עצים ויהיה לנו הרבה יותר מקום. אוי, לא. סתם, ראיתי פתית שלג לרגע, ראיתם את זה גם. אתם ראיתם את זה גם, יש לי הוכחות. אוקיי. אוקיי. חבר'ה, אני לא מאמינה שאנחנו כבר ב-12 יום ויש לנו את המחנה הכי טוב שיש. בארץ. הכי טוב בארץ. חכה. סליחה. אוקיי, נמשיך. למה גשם לא מפסיק? גשם, תפסיק מיד לפני שהרוג אותך. הנה, אתם רואים את זה גם, כן?
תיתי שלג. אני לא מדמיינת, נכון? וואו, אוקיי, יש לנו מלא עצים. אבל חבר'ה, אני שמה את העצים, מדורה, ואני צריכה אנחנו צריכים לומר להתראות. היה לי ממש כיף לעשות את הסרטון הזה איתכם, ואם תכתבו בתגובות שבא לכם עוד סרטון, אני אעשה בשמחה. אני אוהבת אתכם. ובזאת מסתיים